ארבע דברים שבעצם הייתי מאוד רוצה לדעת לפני הרבה זמן, לפני שלקחתי את המצלמה לידיים. הדבר הראשון בעצם זה שאפקט לא יגרום לתמונה להיות טובה. מה זה בעצם אומר? למדתי טכניקה חדשה מסוימת, למשל פאנינג. יצאתי החוצה ועשיתי פאנינג על כל דבר שזז. ואז אני מוציא את זה החוצה, שם את זה בפייסבוק ומחכה שיתנו לי מחמאות, כי זה מגניב, עשיתי פאנינג, הכל כזה מרוח ומשהו, והאובייקט הוא בפוקוס. לא, רוב הסיכויים שתמונות ראשונות מכל דבר בעצם לא היו הכי טובות. זה לא אומר שלא צריך להתאמן, זה ממש כן צריך לצאת ולהתאמן. פשוט צריך להבין שהתמונות האלה לא באמת יצאו טובות, ואז זה קצת מוריד מהביטחון העצמי של האנשים שהם שמים את התמונה והם כל כך מתלהבים מהאפקט החדש שהם למדו, ואנשים אחרים בעצם אומרים לא, לא כל כך. זה קשור לכל דבר, לחשיפה ארוכה, שלמשל הנה פה, זה אחת החשיפות הארוכות הראשונות שעשיתי, והתמונה לא אומרת כלום. חוץ מהאפקט עצמו, צריכה להיות איזושהי משמעות, צריך להיות איזשהו יופי או משהו שימשוך את העין בתמונה, ולא האפקט עצמו של החשיפה הארוכה. פה למשל, תמונה שצילמתי במקרה, הלכתי והיה ערפל, ויש גשר ליד אשקלון, שבעצם עליתי עליו וצילמתי בחשיפה ארוכה, כי לא הייתה לי חצובה ושום דבר, שמתי את זה פשוט על הגשר, והמשטרה עברה. בכל מקרה, זאת תמונה הרבה יותר טובה מהתמונה הראשונה, שאין בה בעצם כלום. אז האפקט עצמו הוא לא העיקרי בתמונה, אלא המשמעות ששמים אליה. וחבל שלא ידעתי את זה קודם. דבר שני, שהלוואי והייתי יודע לפני, זה בעצם שהעריכה לא תעשה לי תמונה טובה, כמו העניין עם הטכניקת צילום. בשלב מסוים כל הצלמים מגלים את לייטרום ואת פוטושופ, ואז לאט לאט מתחילים להתעסק, ואז מגלים פריסטים, ואז מגלים אקשנס, ואז מגלים עוד מלא מלא דברים, ששוב פעם, ההתלהבות מזה מובנת לגמרי, כולנו עברנו את זה וכל בן אדם חדש בצילום עוד יעבור את זה, זה די ברור, ויוני פריסטים מגניבים ולשחק עם הצבעים והכל, זה נחמד, אבל שוב פעם, זה לא מה שיעשה את התמונה טובה. מה שיעשה את התמונה טובה זה שהצבעים מתאימים למצב רוח שהתמונה מעבירה, או לקומפוזיציה, או לכל דבר אחר שבעצם יגרום לבן אדם שמסתכל להתפלא. לא ה-HDR המגניב הזה שעשינו, אם התמונה היא בעצם סתמית, או איזשהו אפקט כזה של טשטוש או כל דבר אחר. יש עוד מלא דברים שנכנסים להגדרה של תמונה טובה, כמו קומפוזיציה, כמו חשיפה, לכל דבר יש מטרה. והעריכה עצמה היא לא זאת בדיוק שעושה את התמונה הטובה. עוד דבר שהייתי רוצה לדעת לפני שהייתי קונה את המצלמה, זה בעצם שהמצלמה היא פחות חשובה מהעדשה. קשה בהתחלה לתפוס את זה, כי זה דבר מגניב, מצלמה זה מלא כפתורים וזה כל מיני דברים אלקטרונים ויש מלא הגדרות וככה וככה מגה פיקסלים וככה וככה ISO, זה כזה מגניב, היא יכולה לצלם בחושך או שהיא לא יכולה לצלם בחושך ובלה בלה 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 בלה. אבל בעצם מצלמה זה הדבר האחרון שנכנס לעשיית התמונה. קודם כל, כל האור וכל הקומפוזיציה שלנו וכל הדבר עובר דרך העדשה, והעדשה היא בעצם הרבה יותר חשובה מהמצלמה. כן, יש מקרים שבהם מצלמה חייבת להיות כזאת וכזאת, כמו למשל אם אתם מצלמים ספורט, אז אין לכם יותר מדי מה לעשות עם מצלמה שמצלמת 3 פריימים לשנייה. אבל זה מקרים ספציפיים, בעיקרון, אפילו בספורט, או לא משנה בכל דבר אחר, עדשה היא ממש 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 חשובה, ולרוב היא יותר חשובה מהמצלמה. מה זה בעצם אומר? שאת התכנון של הרכישה עדיף להתחיל מהעדשה. ואז למצלמה, ולא איזה מצלמה אני הולך לקנות, ואז עם איזה עדשה. כי למשל, לקנות עדשה טובה ומצלמה קצת יותר ישנה או קצת פחות משוכללת, לרוב, לא תמיד, אבל לרוב, תהיה רכישה טובה יותר מלקנות קודם כל מצלמה מטורפת ולקנות לה איזושהי עדשה מאפנה, לא יודע, עדשת קיט או משהו כזה, שהיא אחלה להתחלה, אבל בתכלס האיכות שלה היא די ירודה. הדבר הרביעי הוא בעצם דבר שקצת יותר קשור לעסק מאשר לצילום עצמו, אבל הייתי מאוד רוצה לדעת את זה לפני שעוד התחלתי להתעסק בצילום בצורה מקצועית.
הדבר הזה הוא בעצם שלקוח שמשלם קצת, לרוב לא יהיה לקוח שישלם הרבה. הרבה אנשים מקווים שהנה בא מישהו, הוא מבקש לעשות לנו משהו בחינם, שאנחנו נצלם לו בחינם או נערוך לו בחינם, ואנחנו מקווים כזה, וואי, אנחנו נעשה עכשיו, ואז אחר כך הוא יראה עד כמה אנחנו מגניבים, איזה עבודה טובה אנחנו עושים, ואז הוא יבוא וישלם לנו הרבה. בדרך כלל זה לא קורה, כן? אין 100%, אבל בדרך כלל זה לא קורה. כי מי שרוצה לשלם קצת או בחינם, הוא ימצא לעצמו קצת או בחינם. אין לו שום סיבה לבוא אליכם אחר כך כשתעלו את המחירים שלכם, כי הוא יכול למצוא בקצת או בחינם. חשוב להבין את זה, זה לא אומר שלא צריך לעשות עבודות ולא צריך להתחיל בעסק וכו' וכו' וכו', זה לא מה שזה אומר. זה פשוט אומר לבנות פחות על אנשים כאלה, ולבנות יותר על אנשים שבאמת יעריכו את העבודה שלכם, יעריכו את מה שאתם עושים, יבינו שככל שהם משלמים פחות, הם גם יקבלו פחות, כי בן אדם שמרגיש שלא מעריכים אותו יעשה פחות. תבנו יותר לכיוון ההוא. אל תבנו על זה שאנשים שרוצים מכם דברים בחינם, אחר כך ישלמו לכם. לרוב זה לא יקרה. אני מקווה מאוד שהדברים שאני הייתי רוצה לדעת לפני ולא ידעתי, יעזרו לכם להיות צלמים טובים יותר לפני שתצטערו על זה. תירשמו לערוץ, חפשו אותי בפייסבוק, תשאלו שאלות, אני מאוד משתדל לענות. צאו חוצה, תצלמו הרבה, תעשו תמונות טובות. שיהיה לכם אחלה שבוע.